ברוכים הבאים לחמת גדר. לי קוראים סיוון, לתותי היפה ליד שלי קוראים בלוביר. בלוביר ידוע כבלו אנד גולד מקפו. הוא מגיע אלינו מדרום אמריקה והוא יפתח את המופע עבורכם היום. אז בואו נתחיל. בלובירד, אני רוצה שתטפס כאן עד למעלה. קדימה בלובירד, עד הסוף בכל הכוח. הגעת יפה, תן לי משיכה קלה בחבל. ברוכים הבאים לחמת גדר. תודה רבה לבלובירד. אנחנו נשוב אליו בהמשך. אני רוצה להמשיך ולספר לכם שכאן בחמת גדר התוכים שלנו מסתדרים לגמרי לא רע אחד עם השני. אבל לאחרונה פרץ ויכוח בין שניים. המתווכחים יהיו התוכי המהיר ביותר באתר. ראשון המתווכחים זהו רקס. רקס הוא החלאה בין שני סוגים שונים של תוכי המקאו. זו הסיבה שהוא צבעוני ויפה כל כך. רקס, אתה תיגש לפה. והמתמודדת מולו תהיה לוסי. רקס, אתה מוכן? יפה, לוסי, גם את התכונני. בואו נראה מי הוא התוכי המהיר ביותר באתר. למקומות, מכאן, סב, רקס פותח בצעדך עם אקו, אבל לוסי הוקח את אותו. בואו נראה מי ינצח. קדימה רקס, קדימה לוסי. עד הסוף בכל הכוח, לוסי נעצרה ברקס, שוב הוקח אותה ויש לנו כאן מנצח. בהחלט תביאות מחיאות כפיים לרקס. אבל בואו ניתן הזדמנות נוספת ללוסי, אולי הפעם לנצח. וזכרו, לא די במחיאות כפיים, גם לוסי, גם רקס מזהים את שמם, אז אפשר לעודד אותם בשמם והם יצאו לדרך. אוקיי, התוכים מוכנים, הקהל מוכן, למקומות. היקו, זק! ושוב פעם רץ פותח בצעדי ענק, תראו מה הכסות שלכם עושה לתוכים שלנו. מהפעם ינצח ושוב פעם יש לנו כאן מנצח וזה רץ. אנחנו נודה ללוסי בשלב זה, נשוב אליה בהמשך. תודה ללוסי. אז רקס הוא לא רק התוכי המהיר ביותר באתר, הוא גם התוכי החכם ביותר. ואת חוכמתו הוא ישמח להראות לכם בעזרת לוח ההרכבה שלו. אבל קודם רקס, בבקשה תסדר את כל הבלגן שהשארתי כאן. ואחד אחרון, תודה רבה לך. זהו לוח ההרכבה של רקס. בוא נראה מה יש לנו כאן. רקס, שים לב אליי. ריבוע אדום, הריבוע הולך מכאן לכאן, בבקשה. כוכב צהוב. ומשושים בחול. ומאוד, רקס יודע את העבודה, הוא יודע מה לעשות. אבל בואו ננסה לבלבל אותו קצת. את המשושה בחול אפשר להניח כאן. את הכוכב הצהוב עם כל השפיצים והפינות בקלות אפשר להניח כאן. רקס, מה שעליך לעשות זה לקחת את הריבוע מכאן לכאן. לא בעיה, בבקשה. עזוב את הכוכב. רקס, הקהל ממתין. טוב, תשמע, אתה עושה לי קצת פדיחות. פעם אחרונה שאני מסבירה רקס, הריבוע הולך מכאן לכאן. מכאן לכאן ונסגור עניין. חס, בין כל כך ארוך. רקס ודאי יודע מה עליו לעשות. רקס תמיד עושה מה שהוא רוצה. אם רקס חושב שהוא כל כך חכם, יש לי בשבילו מבחן נוסף. זהו מבחן הכסות. לצורך זה יש לי שלוש כסות מתכת ריקות ופלסטיק אחד אדום. אני אניח את הפלסטיק מתחת לאחת הכסות. בואו נראה אם רקס מסוגל למצוא אותו. רקס במתח, הוא כוסס ציפורניים. מה קורה רקס? אתה לא מדבר איתי היום? אוקיי. מבחן הכוסות, בבקשה.
אי אפשר לעבוד על רגע בכזאת קלות. אנחנו נודה לו בשלב זה ונשוב אליו בהמשך. תודה לרקס. אני רוצה עכשיו לחזור לבלובירד, אתם בטח זוכרים אותו, הוא פתח את המופע עבורכם היום. בלובירד הוא גם הגנן שלנו כאן. הוא עוזר לי להשקות את כל הצמחים והעציצים שלנו. את זה הוא עושה בעזרת הבאר. בבקשה בלובירד, רק תסתובב, זה לא יפה עם הגב לקהל. תמשוך עד הסוף כשאתה מסיים, תקרא לי. סיימת? אוקיי, זה בשבילך בלובירד, וזה להציץ את הרוב. ושוב, תודה לבלובירד. אני רוצה עכשיו לעבור לרז. רז גם הוא אחלה בין שני סוגים שונים של פיצי המקאו. רז ידוע כהרניקון מקאו, והוא עומד לבצע את אחד התרגילים הקשים במופע שלנו. רז עומד להלך על החבית לאורך המסלול. אז הבמה שלך והכיוון לשם. אם תשימו לב, בפקודה לרז לגלגל את החבית קדימה, ולמעשה צועד לאחור. לא סתם אמרתי שזהו אחד התרגילים הקשים במופע שלנו. אני לא חושבת שאי פעם ראיתם ציפור מהלכת לאחור. רז, תגיע לקצה, תסתובב ותחזור. בהחלט מגיעות לו מחיאות כפיים. אם אי פעם תהיתם, תוקי המקאו חיים בין 65 ל-75 שנה, כמעט כמונו בני האדם. רז שלנו עדיין צעיר, יש לפניו עוד עתיד גדול, ושוב, תודה לרז. ועכשיו, אני גאה להציג לפניכם את הנסיך הלבן שלנו. זהו ג'קי. ג'קי ידוע כגלרית הקקטו. זה הקקטו הגדול מסוגו בעולם, והוא מגיע אלינו מאוסטרליה. ג'קי מאוד אוהב לטייל את הפאפר על הקורקינט שלו. בבקשה ג'קי. שימו לב איזה נהג מצוין ג'קי. אוי, או שלא. רק רגע, אתם עוד שימו לב איזה נהג מצוין ג'קי. קדימה, עלה. ג'ק, עד הסוף, בבקשה, עד הסוף. בוא נעשה ברקס ונחזיר את הקורקינט למקום. אולי קצת עידוד של הקהל יעזור לג'קי לחזור למקום. מקום השם קקטו מגיע אלינו מהידידים באוסטרליה. בשפתם קקטו זהו החלק הצהוב על ראשו של ג'קי, הציצית, פשוט מאוד ציצית נעה. ג'קי שלנו גם שחקן כדורסל מצוין, לכן נעבור למגרש הכדורסל. לצורך זה יש לנו כאן סל וכמובן כדור. ג'קי, בוא נראה לקהל שלנו מה אתה יודע לעשות. אני רוצה לראות צעד וחצי והטבעה. קדימה ג'ק. צעד וחצי והטבעה. טוב מאוד ג'קי. אולי עוד פעם אחת. והוא רץ אל הסל, וזה שוב פעם צעד וחצי ועוד הטבעה, יפה מאוד ג'קי. ושוב, תודה לג'קי. אני רוצה עכשיו לעבור לרותם. רותם נמצאת על הפעמון הכחול. רותם כבר בת 17. הבוקר סיפרה לי סוד קטן, קצת נמאס לה מכל עסקי השעשועים כאן בפאר. רותם רוצה לנהוג. 17 זה גיל מתאים לנהיגה, לכן החלטנו שרותם תנהג על משאית. רותם, אלה המפתחות, קשי להביא אותם, אני אביא את המשאית. קדימה. קצת כבד, נתקש באמצע. רותם, תראה לכולם איך מגיעים הביתה בשלום, רק נשיקה לדרך. יש שמן, יש מים, לדרך. והנה יוצא.
רק תנאה עודם? עוד עצירה לתמונה. רותם הגיע הביתה בשלום, ושוב תודה לרותם. אני רוצה עכשיו לעבור לדקסי. דקסי כבר בת 6. דקסי מאוד אוהבת לטייל כאן בפארק על הסקטים שלה. דקסי, בואי למטה, יוצאים לטיול. ובלי לרמות, דקסי, קדימה. בבקשה. עלי על הסקטים, בלי לרמות. לנו תרגיל זה נראה פשוט למדי, עולים על הסקטים ומחליקים. אך לטוקי נדרשת בין חצי שנה לשנה כדי להגיע ליכולת כזאת של תרגיל. דקסי שלנו בהחלט אלופה אמיתית, למרות שפה ושם גם יש לה רמאויות, אבל היא בסדר. קדימה דקסי. הנה היא תעשה את שלה, יפה מאוד, מצחיק מאוד, ובואי נמשיך. תיקי המקאו ידועים גם כערות חיים זוגות זוגות ביערות הגשם של דרום ומרכז אמריקה. כרגע רובם נמצאים בסכנת הכחדה, זה עקב קריטת יתר של עצי היער בית גידולם הטבעי. דקס, במקום לאכול את המקל, בואי נראה לקהל שלנו איזו מחליקה אומנותית את, ונעשה סיבוב מלא. קדימה, עלי על הסקטים בבקשה. יפה מאוד, תראו מה קצת עידוד שלכם עושה לה. בהחלט מבחינה. בואי נעלי על הסקטים. בואי נעשה סיבוב מלא, נראה לקהל שלנו איזו מחליקה אומנותית את. קדימה, סיבוב מלא. ועוד סיבוב. ועוד דקסי. דקסי גם מאוד אוהבת לשחק ולהשתולל כאן בפארק, היא תראה לכם איך היא מתגלצת. בבקשה. בתרגיל אחרון שדקסי עובדת עליו ממש בימים אלו, היא תראה לכם איך היא עושה גלגול, זה ייקח כמה שניות. דקסי, תתכונני בבקשה. אחת, שתיים, וגלגול. אולי עוד פעם אחת? אחת, שתיים, וגלגול. מאוד. ושוב, תודה לדקסי. אני רוצה עכשיו לחזור ללוסי. אתם בטח זוכרים אותה ממרוץ המרכבות. לוסי היא האחות הגדולה של דקסי. לוסי באמת גדולה, היא כבר עברה 30 שנה. לוסי מאוד אוהבת לטייל כאן בפארק על התלת אופן שלה. ויש עוד דבר שלוסי מאוד אוהבת וזה מחיאות כפיים, אז בואו ניתן לה מחיאות כפיים והיא תצא לדרך. והנה יוצאת, שימו לב, זהו אחד התרגילים הקשים ביותר במופע שלנו. אך לוסי שלנו אינה מסתפקת באחד הקשים, היא רוצה את הקשה מכולה, לכן היא תרכב כאן על אופני הלוליין שלה. אבל קודם לוס, עד אליי. יפה מאוד. אתם בטח חושבים שהשתגעתי לגמרי, מדברת אל הטוקים כאילו היו ילדים קטנים. אבל לידיעתכם הרמה השכלית של טוקי היא כמו של ילד בן 4, כך שבהחלט הם מבינים כמעט כל מה שהם מדברים איתם. ולעלות, קדימה לוס. ניתן לה כמה דקות, כמה שניות להתכונן. שימו לב, בהחלט מגיעות מחיאות כפיים, זהו התרגיל הקשה ביותר במופע שלנו. לצורך תרגיל זה על הטוקי להעריך ולחזק את שרירי הרגליים שלו, כמובן שצריך אומץ לב וקואורדינציה רבה.
Lucu. Sudah le Lucy. אני רוצה עכשיו לעבור לפצפצנים שבחבורה, אבל קודם נעצור רגע את תות. תות שלנו מאוד אוהבת לרקוד. תותי, בואי נראה להם ריקוד קטן. ריקוד קטן, תראו איך היא מתלהבת. עוד קצת תחתום סחרחורת וטיפול מהבא. נשיקה? את חמודה. הראשונה מבין הדברניות שלנו זוהי דלית. דלי, מה אומרים לקהל? זה היה השלום של דלי. דלי ידועה כאמזון הצהובה פרצח. היא מגיעה אלינו ממרכז אמריקה, ממקסיקו, אמזונות, דברניות מעולות. אך יותר מכל דלית שלנו אוהבת לצחוק. דלי, איך את צוחקת? נראה לי, תודה רבה. אבל אני חושבת שהיא לא כל כך מרגישה טוב. בואי דליתי, אולי תנקי את הגרון ותשתעלי חזק. אוקיי, הכל בסדר איתה. אני רוצה לעבור לאדון היחיד בחבורה שיציג את עצמו. ספר לכולם איך קוראים לך. הוא ג'ימי. ג'ימי ידוע מהפסיקה יפור או כג'אקו. ג'אקו הם גם כן דברנים מעולים. ג'ימי, שלום. נגיד, ג'ימי שלנו הוא טוקי רגוע מאוד, אבל כשמעצבנים אותו הוא קצת מקלל. ג'ימי, מה אתה אומר למי שמעצבן אותך? אוקיי, מי שהבין, אני לא אחזור על מה שהוא אמר. והכי הרבה ג'ימי אוהב לתת קצב לשאר הטוקים. ג'ימי, אני רוצה קצב. אני רואה שלא מצליח לך הרבה היום. תודה. לפעמים ג'ימי מתחיל לקלל, הוא לא מפסיק. אז רקס עונה לטלפון במקומו. רקס, יש לך טלפון. הוא תכף דאקסי כבר תפרוס כנף גדולה ותנופף לשלום לכל אחד ואחד מכם בדרכו החוצה. ואני רוצה לחזור לרז. רז הוא הטוקי המנומס ביותר באתר, והוא יחתום את המופע ותדאג סיום. רז, אני רוצה לראות כידה גדולה לפעמים. ולצד השני, לא נותר לי לגר, לקום פידה, להודות לכם שבאתם, להמשך שיהיה נעימה בחלל גדר, תודה רבה.